הקליניקה של דוקטור שלופטנר, שלום. לא, אנחנו לא מקבלים מקרים דחופים. אנחנו פשוט מאוד עסוקים. תרצה לקבוע תור לעוד שנתיים ושמונה חודשים? אני כל כך אוהבת ללוש את הבצק. במיוחד שאני יודעת איזו עוגיית טעימה אני מכינה. בינתיים אני ממשיכה ללוש. לושי היקרה שלי הכינה בצק נהדר לפי המתכון שקיבלתי מסבתא שלי. כמעט סיפרתי. אם היא תנצח, הכל היא שכח. אבל אם לא, היא תגורש מהממלכה. אני חוזרת על ההזמנה. יש לי קפה, הפוך, חלבי, זימב, תוספת פרוטאין, אסיד, סופר סופרפוד. עוד משהו? נשמח לעמוד לשירותכם בשעות הפעילות.